והמועמדים בתחום ההקלטה הם איתי אלוהב, להאיר את הדוב. איתי אלוהב, אשי מילו, על הספקטרום. אלי ביין, בשבילה גיבורים עפים. אשי מילו, מלכות. רן צרויה, המנצח. והזוכה בגלוי בפרס ההקלטה הוא אלי ביין, בשבילה גיבורים עפים. תודה רבה לספירו סרטים שהלכו על פעם ושנה שהם הלכו לטלוויזיה ופשוט התאבדו על הסדרה הזאת.